שלום לכם, ערוץ 20, משאל עם, אנחנו כאן בחמש וחצי כמו כל יום, שואלים את העם, לא את הסוקרים ולא את המתווכים ולא את הפרשנים, אנחנו רוצים לשמוע ישירות את העם, מה הוא חושב? והפעם, על כל הגנרלים שמצטרפים לפוליטיקה בעקבות גדי אייזנקוט, הרמטכ"ל, שכנראה הולך להצטרף לאחת המפלגות, מה העם חושב? האם זה חשוב וטוב? באמת זה עובד שכל הגנרלים הגדולים האלה מצטרפים, כמו שהצטרפו כבר בני גנץ, גבי אשכנזי, בוגי אילון וכולי וכולי. האם הגנרלים באמת אכן חשובים שהצטרפו למערך הפוליטי? נשאל את העם, כן או לא, מיד תדעו. משאל העם, מתחילים. שלום לך יקרי, מה שלומך? בסדר. מה שמך בישראל? שמעון. שמעון בכל העולם אבל. איפה שבא לך? איפה שבא לי. אתה גר בירושלים. בין לבין. מה עושה בחיים? אני חקלאי. אוי זה, שמע, כבוד לי לפגוש חקלאי. לא, פה, לא כל יום פוגשים חקלאי. אני לא חקלאי. אבל אני רוצה לשאול שאלה דווקא שלא קשורה כל כך בחקלאות. באופן כללי, גדי אייזנקוט כנראה יצטרף לאחת המפלגות, לא בטוח, זה לא בטוח עוד. אבל אנחנו רואים הרבה בתקופה האחרונה שהרבה גנרלים מצטרפים לפוליטיקה. ראינו את גבי אשכנזי, בני גנץ, בוגי אילון וכולי וכולי וכולי. האם זה טוב? האם זה נכון? אתה בעד זה? זה, אתה שואל את שאלת השאלות. תודה רבה. דבר ראשון, גדי אייזנקוט, אתה מדבר עליו? כן. Okay. כדוגמה, לא דווקא אליו. גנרלים שמצטרפים כל שנה, כל פעם עוד ועוד, נכון, למערכת הפוליטית. נכון, שאלה טובה. זה רק דעה, כמובן. הכל זה דעה. כן. אז אתה בלבד, אתה, okay. אתה יודע, אישי. אז יש מושג כזה ב-Life Strategies, זה מושג, האמת, לא כל כך יהודי. הוא מדבר על המושג, קוראים לזה גרי דוג. מה זה גרי דוג? תסביר. זה מושג שבן אדם, הוא בעצם, יש בעיה בחברה, מגיעים אליו, שואלים אותו איך לנטרל את הבעיה. אתה מבין? זה הנמשל. המשל הוא שכשאדם, יש לו ניסיון, הוא צובר ידע, הוא גנרל הרי. נכון. הוא נתן מהזה שלו נכון, למדינה. נכון. קטונתי, לא יכלתי להגיד את זה כשעצמי, למה אני חקלאי, אתה מבין, עובד את האדמות. אל תזלזל, גם לך יש ניסיון בדברים אחרים. נכון, יכול להיות ש... אז לא הבנתי שורה תוכנית, זה טוב או לא טוב? גנרלים, היא שאלה טובה. זה אני יודע, כבר דיברנו, שהשאלה היא מצוינת, השאלה מה אם התשובה היא טובה. התשובה היא, התשובה כשלעצמה, תמיד צריך ניסיון בחיים. אם בן אדם גנרל עבד קשה, השאלה אם הוא ימני קיצוני או שמאלני נורמטיבי בנרטיב הנורמלי? באופן כללי, גנרל שבא גנרל. לפוליטיקה. כן. שמח על כך או לא שמח על כך? הוא... טוב לך, זה משמח, זה נכון בעיניך או שזה לא מתאים, שזה שני דברים שונים? כן, כשאני רואה בן אדם שהוא מנסה לעלות על הסולם והוא מטפס, כל עוד שזה בעין טובה, זה בסדר גמור מצבים. אז אתה, אם אני מבין נכון, בעד זה שהגנרלים מצטרפים לפוליטיקה? אני זה בעד. זה רק כן או לא, צדיק. בעד. שמעון, כן או לא? בעד, יפה. בעד. למרות שאני אומר לך, תחשוב על זה רגע. כן. זה שהם כל כך מצליחים, כן. וגנרלים מוצלחים בצבא, כן. ורמטכ"לים, נהדרים, כן. זה לאו דווקא אומר שהם מתאימים לעולם הפוליטי, לעולם הפוליטי הזה, כי זה עולם אחר לגמרי. נכון. אז תגיד לי על זה מה אתה אומר. אני חושב שבשביל להיות ראש ממשלה לא צריך ללכת ל-MIT או הרווארד. אם הבן אדם חכם... אז לאו דווקא, יש הרבה חכמים שלא היו בצבא בכלל, שהם חכמים כי הם חכמים, לא בגלל שהם היו גנרלים בצבא ויכולים להתאים נהדר לפוליטיקה. מי אמר שזה המדד? תקשיב, אצלנו בישראל נתנו לנו את השכל בצלחת, לא עם מזלג וסכין. אז ככה שלפעמים צריך לנתב, אם הבן אדם גנרל, הוא עובד קשה. זאת אומרת שיש משהו בתוכו, שהוא שווה משהו. תשמע, הוא נלחם לעם? כן או לא? נלחם. אז אתה בעד, תגיד שאתה בעד. בעד. שמעון, אתה בעד, זה משמח אותי. יאללה. שמעון בעד הגנרלים שיכנסו ויציפו את הפוליטיקה הישראלית. אני מודה לך שהיית פה. סדר גמור. ירושלמי? כן. מה עושה בחיים? עוזר של חבר מועצה בעיריית ירושלים. יפה, אז השאלה היא פשוט בגלל גדי אייזנקוט, הרמטכ"ל, שכנראה מצטרף לאחת המפלגות. יש פה שאלה כללית, האם זה נכון שהציף אותנו גל של רמטכ"לים וגנרלים בפוליטיקה? זה טוב לפוליטיקה? זה מתאים? זה צריך לשמוח? או שזה כבר פסול וראינו שזה לא עובד? לא, אני חושב שזה לא טוב גנרלים שיכנסו לפוליטיקה. מדוע? שני סיבות. סיבה ראשונה ועיקרית היא שהמערכת הצבאית לא עובדת כמו המערכת הרגילה. ראינו את בני גנץ שהיה רמטכ"ל, חלק יגידו טוב, חלק יגידו שלא טוב,
אבל בסוף המערכת האזרחית היא מערכת שונה, עם חוקים שונים, ואתה לא חייל בה, אתה אזרח בה. זה הדבר הראשון. דבר שני, יש לנו את יאיר גולן. חלק אוהבים אותו, חלק לא אוהבים אותו. יאיר גולן שכמעט היה רמטכ"ל. אלוף בצבא, כמעט רמטכ"ל. נכון, שכמעט היה רמטכ"ל, נפל בעקבות פעילות אדירה של תנועת אם תרצו. הוא ברוב המקרים מבזה את הדבר הזה שנקרא צבא הגנה לישראל, עם התבטאויות ומללות על זיהוי תהליכים וכדומה. ולכן אני חושב שלגנרלים אין מקום בפוליטיקה הישראלית. אני אסייג ואומר שאם הם כן משתפשפים באזרחות, בתפקידים מוצלחים, לא בני גנץ שיוצא לאזרחות ופושט רגל בממד החמישי, אז כן, לכאורה כמובן שלא יתבעו אותי. אז כן, יש להם מקום, כי בסוף באמת הרצונות שלהם טובים והמניעים שלהם נכונים, והם כן רוצים לעשות טוב לעם ישראל, אבל צריך לבחון את זה. עד עכשיו זה לא הייתה הצלחה גדולה, אתה אומר. למרות שרבין לא. היה, זכרון לברך, רמטכ"ל, אז כן הצליח. אהוד ברק היה רמטכ"ל, אבל השאר לא כך, בוא נאמר, נכון. עשו את העבודה. עוד לא הצליחו בינתיים לפחות. עוד לא הצליחו, ואני חושב שעכשיו במגרש הפוליטי אין כל כך מתחרים לנתניהו, גם אם יבוא גנרל, או גם אם יבוא חולדאי כראש עיר. נתניהו, ראש ממשלה שכיהן הכי הרבה זמן, שבר שיא. של כהונה, של כהונה. כן. ותראה מכך, כל מפלגה שהוא נוגע בה, הוא פירק את כחול לבן, פירק את העבודה. והוא לא גנרל. והוא לא גנרל. סרן. הוא היה מפקד בסיירת מטכ"ל, נפצע בצבא, אחיו נהרג. אבל לא הרמטכ"ל. אבל לא הרמטכ"ל. יפה, יקירי, תודה רבה. אז אתה לא בעד, וזה יפה, וזה נרשם, ואנחנו נמשיך הלאה ונשאל עוד כמה אנשים מה דעתם על הנושא הזה. תודה רבה, צהריים טובים. כל הכבוד. אנחנו נעבור עכשיו מנוחה, איי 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 מנוחה, איי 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 מנוחה, שבי מנוחה, שבי מנוחה. עכשיו אנחנו לא נחים מנוחה, אנחנו מתרכזים. איפה את בארץ? מאיפה? ירושלים. ירושלים ועובדת במה? 72 שנה. אין כמו ירושלים, עיר הבירה הקדושה. איפה עד, איפה לבדת עד לא מזמן? אני בבית כבר הרבה זמן. כי? כי קורונה. אני בגיל פנסיה. לפני שהיית בפנסיה, במאה עבדת, לפני שהגעת... אמא, סבתא, מספרת סיפורים. או, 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 זה חשוב. מספרת סיפורים זה הכי יפה. שימין, אנחנו רואים גל, גם היה כבר הגל הזה. עכשיו, מספרים שגלי אייזנקוט, הרמטכ"ל, כנראה הולך להצטרף לפוליטיקה לאחת המפלגות. בעבר היינו גם את גבי אשכנזי ובני גנץ ובוגי אלון. בקיצור, אנחנו רואים הרבה רמטכ"לים ש... הרבה מאותו דבר. מאותו דבר. האם את בעד זה? זה חשוב? מדוע? מדוע? כשאתה רמטכ"ל, תתרכז בעבודה שלך שרמטכ"ל. לא, אבל כבר הם פרשו, הם עזבו את הצבא. הם פרשו, אבל הרבה פעמים בתוך השירות שלהם הם כבר מכווני מטרה. קורצים, קורצים כן, לפוליטיקה. וזה הופך לפוליטיזציה של הצבא, זה גורם. ואנשים לפעמים הולכים, כי זה מסלול ידוע מראש, אני רוצה להגיע לשם, אז אני כבר מכוון את עצמי לתפקיד. אין בזה לא צניעות, לא... אבל זה לא אומר שאדם, אם הוא הצליח בצבא, זה לא אומר שהוא יצליח בנושא הזה של הפוליטיקה, זה שני דברים שונים. אבל באמת צריך הפרדה, איזה זמן של צינון. הנה, וגדי לקח זמן של צינון. אני חושבת שיש מוכשרים גם בשטחים אחרים, המון מוכשרים. לא רק גנרלים. אני חושבת שאנחנו מעדיפים אותם, או מכוונים אותם לכיוון, או מריצים אותם לתפקיד, אבל יש לנו הרבה מאוד אנשים מוכשרים, אולי גם נשים מוכשרות, ואולי הגיע הזמן של נשים מוכשרות שיהיו... אז בקיצור, את לא בעד הגנרלים, זה לא מרגש אותך. לא. בסדר, אמרת, נכתב, וכל הכבוד. יש לך עדים במשקפיים. אני יודעת, ואני יודעת לא, אין בעיה, רק שתדעי. יש לך עיניים יפיפיות, חבל שלא נצפה בהם. תודה. אנחנו מודים לך, ואת אומרת שלא גלי גדול, ורשם, ומנוחה, כל הכבוד, ותודה רבה. ועכשיו אנחנו עוברים ל... חיה, היא כבר חיה, יש ממנוחה, ממנוחה עברנו לחיה כדי שיהיה גיניגודים שמנוחה וכולם ביחד, בואי מנוחה היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת למנוחה, היום היא לא תנוח, היום היא תחגוג עד אור הבוקר. כל הכבוד מנוחה, את נהדרת, שלום לחיה, את מחיה אותנו. איפה את גרה? בירושלים? לא, בשומרון. או, וואו, איך הגעת לירושלים? למה? לקנות... אני מאוד אוהבת את ירושלים. לטייל ולבלות בה. כן. יפה. ומה את עושה בחיים? עכשיו אני בשירות לאומי. בחווה בדרום. יפה. את משרתת את העם. כן. שאלה קטנה ופשוטה. גדי אייזנקוט כבר מצטרף לאחת המפלגות, כנראה, בבחירות הקרובות כנראה, שכנראה
עומדות להיות בקרוב, אבל אנחנו רואים, בכלל רואים גל כבר לפני הגדי, שהגיעו לכאן גבי אשכנבי ובני גנץ ובוגי אילון, הרבה גנרלים מצטרפים לפוליטיקה, האם זה טוב לטעמך? לטעמי ממש לא. מדוע? פעם זה היה נחשב, אם הם כאלה מוצלחים בצבא, הם בטח מוצלחים כרה... הם מתחילים לערב את האינטרסים שלהם לעם, כי פוליטיקה זה הכל אינטרסים לדעתי, אף אחד לא באמת חושב על העם, כולם חושבים על עצמם. לא, אבל אולי זה טוב דקה שאנשים מהצבא שהם אנשי אבל מוסר. אבל אז זה יכול ללכלך אותם, כי הם אנשי מוסר, למה להם להיכנס לזה? לא, אבל הם רוצים, העיקר למען המדינה. לא, אבל אני לא רוצה. בשבילהם. לדעתי זה גרוע. זה גם לא כל כך מוכיח את עצמו, את אומרת. מה? זה מוכיח את עצמו? האמת שאני לא כל כך יודעת, כי אני לא ממש מעורבת בפוליטיקה, אבל זה נשמע לי רעיון לא כל כך טוב. לא עובד. לא. הבנתי. אני לא אוהבת להערב אינטרסים הצבא זה דבר טוב. אז מי שבצבא, שישאר בצבא ושיסיים, והם סיימו את הצבא, הם כבר סיימו. הרמטכ"ל גדי פרש. לא, שהרמטכ"לים יישארו רמטכ"לים, שלא יתערבו בפוליטיקה. כל החיים, מה הוא צריך לעשות? בגיל 50-60, מה הוא יצא ישר במים? סיים רמטכ"ל, גמר, יפה. לא, שיעשה עוד דברים בצבא, אני בטוחה שיש מה לעשות בצבא. לא, הוא סיים, שחררו אותו, די. לא, שיחזור. שיחזור לצבא, את אומרת. כן. רק לפוליטיקה. לא, טוב, אז היא לא רוצה, כנראה זאת לא הצלחה גדולה, בסדר? אני רוצה להגיד משהו לעם ישראל. כן, תגיד, לעם ישראל, אני פה מקשיב. אין עליכם, אני יכולה עליכם. כל הכבוד לחיה, שיהיה לכם עליך. יום שמח, ותאהבו אחד את השני. אמן, אמן, חיה, תודה רבה. כן, יהי רצון, ונעבור מחיה ל... בואי, חיה, שימי את המיקרופון פה. תודה רבה. בטח, נו, מה שמך? אגם. בואי, שבי. מה שלומך? בסדר. שמך המלא? אגם קטני. אגם קטני, ואת בירושלים, נרה? מבטן ומלידה. איזה יופי, מה את עושה בחיים, אגם קטני? כרגע אני לא עושה כלום. בסדר, מה עשית לפני שעשית, לא לפני, לפני המנוחה, מה עשית, מה עשית? קודם כל, אני רוצה להגיד לך שאתה גיבור ילדות שלי. תודה רבה, את גיבורת אישיות שלי. תודה ומה, רבה. מה עשית ככה בחיים? אני לפני שנה עבדתי. במה? באיזו חנות פה בירושלים. אוקיי. ופיתרו אותי. אוקיי. אבל זה עשה לי טוב, כי אבא שלי באותה תקופה חלה ו... יכול לטפל בו, יכול להיות איתו. כן. זה בא משמיים כנראה. תשמעי, שמעת שהרבה גנרלים עכשיו מצטרפים לפוליטיקה. זה כן. כבר מזמן קרה, אבל עכשיו גדי איזנקוט כנראה מצטרף כנראה לאחת המפלגות, וראינו גם בעבר את בני גנץ וגבי אשכנזי וכל הגנרלים ובוגי אילון. האם זה טוב שגנרלים, רמטכ"לים מהצבא, הם מצטרפים לפוליטיקה? אני חושבת שזה אסון לפוליטיקה. למה? כי... זה יכול לרסק את הפוליטיקה, במיוחד עכשיו במצב הזה שיש פה הונאה מאוד מאוד גדולה, ששמה קורונה. והונאה? הונאה. אוקיי. ואני חושבת שאם יצרפו גנרלים לפוליטיקה, אז המשטר יהיה פה יותר חזק. עדיף שלא. עדיף שלא. הדיקטטורה פה, גם ככה היא שולטת, היא עוד יותר תשלוט. זאת אומרת שהגנרלים לא צריכים לעסוק בפוליטיקה כי הם לא מתאימים לזה? הם לא מתאימים לזה. הבנתי. טוב, בסדר. למה את אומרת שעבר הקורונה זה הונאה? הקורונה הונאה. הקורונה היא אחד השקרים היותר גדולים שיש פה בעולם. מה, אנשים חולים? אתה רואה אנשים מתים? אנשים חולים רק בבתי חולים. הם מגיעים אחרי שהם חולים. לא, לא. הם מגיעים לבית החולים, ושם הם נפטרים, הם לא מצליחים להציל אותם. לא, הם האנשים שהם כביכול מתים מקורונה, הם מתים אך ורק בבתי חולים. ומה זה אומר? מה את רומזת שם? מה, חס ושלום, הורגים אותם בבתי חולים? אני חושבת שיש פה רשלנות מאוד מאוד קשה, מצד הרופאים, מצד הממשלה, מצד... כי... גם בעולם מתים, אבל לא... נכון, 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 נכון. אז מה זה אומר, שכל העולם יש רשלנות? כן. והעונה היא עולמית. העונה היא עולמית. תראי, זה סיפור ארוך, זה מעניין, ואנחנו נדבר על זה. ואת, תמשיכי לנושא הזה, בינתיים את לא רוצה פוליטיקאים ולערבב אותם עם גנרלים, ואני מבין אותך. אני מחזיר את השידור לאולפן לפרסומות. מיד אחר כך אנחנו נמשיך לשאול עוד אנשים, הרבה אנשים, ונמשיך עם משאל העם לגבי הגנרלים. בסוף תהיה פה תשובה סופית ומשוקללת, מה העם חושב, בעד גנרלים בפוליטיקה או שמה לא? פרסמות, שאלות, ומיד התוצאה הסופית, אל תלכו לשום מקום. אנחנו כאן ערוץ 20 משאל עם, ואנחנו שואלים את העם מה הוא חושב, העניין של גנרלי בפוליטיקה.
גדי איזנקוט מצטרף לאחת המפלגות, כבר הצטרפו לא מזמן גנרלים, כבר אנחנו מפוצצים בגנרלים בפוליטיקה, האם זה מתאים, האם זה טוב, האם זה בכלל קשור, אולי זה לא קשור, אולי זה... בוא נשאל טעם, הוא בעד זה, הוא נגד זה, והנה כבר אני פה עם מתן, מה שלומך מתן? מצוין, מה שלומך? אתה ירושלמי? אני לא ירושלמי. איפה אתה? אני מבת ים. וואו, אז מה אתה עושה פה? אני באתי לטייל עם החברה, יום יפה. חברה, חברה? כן, חברה. רציני אבל. רציני. לא עושה אתם עכשיו, אין זמן. אין, לא. רק רציני. אתה יפה מאוד. וחוץ מזה, אתה גם עובד במשהו? אני ספורטאי. יפה, במה, במה? איזה ספורט? ג'ודו. וואו, אתה כמו אורי ססון. כן, כמו אורי ססון, מייצגים את ישראל, אוהבים לעשות ספורט. כל הכבוד, אז תשמע, יש את העניין הזה של הגנרלים מצטרפים לפוליטיקה, אנחנו רואים את זה ככה כבר לא פעם ראשונה. אתה בעד זה? אני בעד כל מה שיעשה למדינה טוב, אני חושב ש... זה טוב אבל? אם זה ספציפי טוב, אני לא יודע להגיד לך, אני לא פוליטיקאי, אני לא מבין כל כך בלנהל מדינה. אתה יכול לראות מה שקרה עד עכשיו עם הגנרלים שכבר הצטרפו, ככה את בני גנץ, גבי אשכנזי וכו' וכו', זה עובד? אני חושב שמי שמתאים להעניק את המדינה הזאת זה בן אדם עם ערכים. אם אין לו ערכים והוא יושב על כתבי אישום, אז מן הסתם שיש פה איזושהי בעייתיות מסוימת. גנרלים בדרך כלל יש להם יותר ערכים, אתה אומר. אם יש להם ערכים והם מתאימים להעניק מדינה... למה גנרל יש לו ערכים? למה לאחד שאין לו גנרל? אני לא ספציפית שלגנרל יש ערכים. אני מסתכל על זה מנקודת מבט אחרת. אני לא אומר שמי שהוא גנרל הוא לא מתאים. יכול להיות שאתה גנרל ואתה כן תתאים הרבה יותר ממי שהוא לא גנרל ויש לו את הבעייתיות שלו. אתה לא מסכים אבל שינסו את מזלם שם. אין לי שום בעיה עם זה. שיצטרפו ויראו אם זה מתאים, אם לא, ימשיכו ולא יפסיקו. בדיוק, מה שטוב, מה שיהיה הכי טוב למדינה יהיה טוב גם בשבילי, ואם זה יהיה טוב, אז אין לי שום בעיה עם זה. בסך הכל, כולנו רוצים לגדל כאן ילדים, וגם אני, בתנאים הכי טובים שיש, ושאני אהיה גדול בעזרת השם, אני אוכל לקנות לעצמי בית, ואם דברים יצליחו... למה הגנרלים יביאו לך את כל העושר הזה? ימים יגידו, עוד זה. טוב, אתם מנסים אותו, בוא ננסה. כן, בוא ננסה. מה אומרת החברה שלך, יכול לדבר את השנייה? איך קוראים לך? שם שלך, שמך? עדי, עדי, את גם גרה בבת ים? לא, בבת ים. לא, אמרתי, הוא גם בת ים. הוא רציני או שזה רק בינתיים ככה? בוא נראה, איזה, עם מסכות, זה נראה כזה סטרילי. תגידי לי רגע, בוא נראה, עכשיו ברצינות. עדי, הגנרלים מגיעים לפוליטיקה, כל רמטכ"ל שמסיים את תפקידו, לא, גם גדי איזנקוט עכשיו כאן מצטרף, וגם היה לנו את גבי אשכנזי, ובוגי אלון, הרבה רמטכ"ל, הרבה גנרלים מצטרפים לפוליטיקה. זה טוב לנו, זה מתאים, זה נכון? כן, אני חושבת שצריך שינוי. אבל זה לא שום כבר יש, כבר היה, זה לא משהו חדש. כבר אנחנו מוצפים בגנרלים. זה לא גם הצליח כל כך, בוא נדבר את האמת, זה לא כזה גם הייתה הצלחה גדולה בינתיים, לא ראינו איזה בשורות גדולות. תקשיב, עד עכשיו לא היה גנרל שבאמת לקח את התפקיד לידיים והיה ראש ממשלה, עד עכשיו... היה גנרל שהיה שר ביטחון. שר ביטחון... שניים. זה לא בדיוק שר ביטחון שיש לו, אתה יודע... היה גם בוגי אילון שר ביטחון. אבל זה... יש לנו שר החוץ, גבי אשכנזי! הם כפופים, גבי אשכנזי שר ביטחון. הם כפופים לראש ממשלה אבל ש... אבל עדיין, טוב, אתה אומר שבינתיים לא ראינו... בינתיים לא ראינו דברים אבל... חד משמעיים אבל... ממישהו אחר שהוא לא בי. אבל אתם בעד. מה? אני בעד, אין לי שום בעיה. מה אשתך אומרת? לעתיד. לעתיד, מה היא אומרת? לעתיד. אני חושב שהיא תגיד מה שאני אגיד. אז את גם בעד? כן, אני... לא רוצה לריב איתו, אני רוצה להתחתן איתו. אני רוצה להתחתן איתו. יש! יש פה חתונה. אני אבוא לחתונה, תזמינו אותי. בעזרת השם. אז יש פה שניים בעד. בלי נדר, בלי נדר. שלום לך, מה שלומך? לך. מה קורה, ניקול? שלום. ניקול, ניקול. ניקול, איפה את? את גרה בירושלים? בהר גילה. גילו, זה לא רחוק. תכף נגיע גם אלייך. את שמעת שגדי איזנקוט הוא הרמטכ"ל, הוא מצטרף כנראה לפוליטיקה. ובכלל, הרבה גנרלים מצטרפים לפוליטיקה. האם זה טוב בעינייך? לא בטוחה, אני לא בטוחה. תסבירי, תנמקי וגם תסבירי למה. למה לא בטוחה שגנרל, שהרמטכ"ל יכול לעזור ולהצליח גם בפוליטיקה? אני לא חושבת פשוט שזה כל כך, כאילו, התפקיד שלו, הוא התעסק בדבר אחד. כאילו, אני לא חושבת שהמקום שלו זה פשוט פוליטיקה, בעיניי לפחות, אני לא... לכן את לא כל כך בטוחה שזה מתאים כל כך כמו שזה נראה. כן. ההתלהבות קצת מוגזמת, מכל המצטרפים הגנרלים החדשים והישנים. חד משמעית, כן. יפה. טוב, מה את אומרת על זה? איך שמך? מיכל. מיכל, מה את אומרת על הצטרפות הגנרלים לפוליטיקה? אני חושבת שזה דווקא טוב, כי זה אנשים שיש להם ניסיון בלנהל מערכת וכאילו... מערכת קצת שונה. מערכת שונה, אבל עדיף משום ניסיון, וכאילו, פוליטיקה, אם מתחילים בפוליטיקה, אז את מתחילה משחיתות. לפחות הוא התחיל בסבבה. יש גם ראש עיר שרוצה להצטרף. אולי זה יותר מתאים? גם ניסיון. אבל כאילו בדרכים שונות. צבא ופוליטיקה זה הולך ביחד, זה קל קשור אחד בשני. אם זה שר הביטחון, אז כן, אבל אם זה עכשיו הנערף התחבורה, אז לא. לא קשור, כן. מה את אומרת ששום דבר לא קשור? אתם מתנגדות, אתם שונות, אתם כאילו רבות, אתם מתווכחות ביניכם, אתם שמתם לב.
בדרך. כאילו, אני לא בדיוק מסכימה שפשוט, כאילו, ביטחון זה משהו שצריך לקחת, כאילו, שהוא צריך לקחת, כאילו, הוא יתעסק ב... בגנרל הכי טוב. תכף נגיע לך, תכף נגיע לך. אני פשוט לא בטוחה שזה מסכימה, אבל אני לא יודעת מה נכון או לא נכון, כאילו, זה, כאילו, נראה. הבנתי. אז את אומרת שזה לא כזה מתאים, ואת אומרת שזה לא כזה בחייו שזה יצליח, ולא בעד, אבל את אומרת, אם יש לה ניסיון בצבא, כנראה שהניסיון הזה גם יעזור להם בפוליטיקה. כן, זה יכול להיות יעיל. יכול להיות יעיל. כן. אז את שמחה בעיקרון מהדבר הזה, שהם מצטרפים. כן, אני בסדר עם זה. איפה, מה את עושה בחיים? אני בתיכון. אתם צעירות עוד? הכיפק, אז מה? מה אני מפריע לכם בכלל בחיים? סעו תבלו ותשתו את החיים. בטח. טוב, תודה רבה. כן, גם אני פעם הייתי צעיר ויפה. בואי לשאול את האנשים היחידים. בואו לכאן, בואי. שלום לך, גברתי, מה שלומך? איך קוראים לך? עדי. עדי, גם הייתה לי פה עכשיו עדי, את בירושלים גרה? לא, מבת ים. גם מי אתם מבת ים, עדי? הרבה עדי מבת ים. תשמעי, כנראה שגדי אייזנקוט מצטרף לפוליטיקה. כנראה, לא בטוח. עכשיו, יש בכלל גנרלים, הרבה רמטכ"לים שהצטרפו לפוליטיקה. זה טוב לטעמך? זה מתאים? אני חושבת שצריך לגוון, כאילו לראות עולמות חדשים, ויש מצב שיהיה... לא, אתה יודע, אני לא מבינה כל כך בפוליטיקה. לא, אבל זה שהרמטכ"לים מצטרפים, אתה אוהבת את זה שיש חיבור בין רב אלוף לממשלה? גבי אשכנזי, בני גנץ, בוגי אילון, הם היו כולם רמטכ"לים. בני גנץ, אני לא מתה עליו, את האמת. אז את בעיקרון שמחה שהגנרלים מצטרפים לפוליטיקה או לא? אני לא מבינה בפוליטיקה, אני לא יודעת מה להגיד. אל תגידי אם את שמחה או לא. אני לא יודעת. בא לך שיהיו פה הרבה רמטכ"לים בשלטון? זה מתאים? זה עובד? זה קשור אחד לשני? אני רוצה שהשלטון יהיה שלטון נורמלי, לא... מה זה אומר? מה זה נורמלי? שאנשים פה לא יערבו ללחם. זה לא מעניין אותי באמת מי שיהיה, העיקר שיטפלו במדינה הזאת. יש לך איזה רמי יכול לטפל בזה? לא. בוא נחשוב ביחד. אולי איזה רמטכ"ל? יש מצב, לא יודעת. בסדר, עדי, קיבלנו. תודה, היית מופלאה ונפלאה. תודה. אל תשכחי אותנו. להתראות. שלום לך, מה שלומך? בסדר. איך קוראים לך בארץ? חנה. ובחול? חנולה. חנולה. ומה את עושה בחיים? אני לומדת. ואיפה את גרה, בירושלים? כרגע בפנימיה. הבנתי, ואת שמעת שגדי אייזנקוט, שהוא הרמטכ"ל, כנראה מצטרף לפוליטיקה. את בעד שגנרלים יצטרפו לפוליטיקה? לא. למה? כי אני חושבת שזה לא התפקיד שלהם. זה לא קשור אחד לשני. ההצלחה בצבא לא אומר דווקא הצלחה בחיים הפוליטיים? לגמרי. ואת לא מאושרת מזה? לא, אני חושבת שזה לא נכון. ואני תראה, בני גנץ וגבי אשכנזי, בוגי אילון, הרבה הצטרפו. אני חושבת שזה לא נכון שבני גנץ יצטרף, ואני חושבת שזה טעות. זה לא הייתה הצלחה גדולה, את אומרת? לא, בכלל לא. טוב, אמרת את זה מאוד יפה, ברור, והסברת את זה יפה, ואין לי מה להגיד לך יותר. גם אין לי מה לשאול אותך יותר, רק לתת לך הצלחה. תודה רבה. ופשוט ברכה בחיים. תודה גם לך. תודה רבה גם לך, איזה יופי. כאיזה חלום. והנה אנחנו פה איתכם, היא איתכם, ושוב, מה שלומך, יקירי? מה שלומך? איך קוראים לך בישראל? אורן דודיאן. אורן דודיאן, גם בחו"ל קוראים לך ככה? אני מקווה שכן. אוקיי, תגיד לי, אתה שמעת שגדי אייזנקוט מצטרף לפוליטיקה? כנראה. לא, זו כנראה ש... תראה, זה כבר לא פעם ראשונה שגנרל מצטרף לפוליטיקה. ואתם, אתה בעד זה? אתם בעד שגנרלים יצטרפו לפוליטיקה? אני חושב שהוא יהיה אחלה של רמטכ"ל. אני מקווה שגם הוא יהיה ככה בפוליטיקה. הקודמים, הגנרלים הקודמים שהצטרפו, זה הוכיח את עצמו? אני לא יודע לומר. אני לא מספיק מבין בזה בשביל לומר. אבל לך אין בעיה באופן כללי שאם יש גנרל טוב בצבא, שייכנס לפוליטיקה, אין לך בעיה עם זה. כן. בעד. אוקיי, יכול להתאפשר. אמרת, סיפרת, נימקת, אני מאושר. כל הכבוד, זה היה מופלא ונהדר. תודה רבה לך. תודה רבה לך. את לא רוצה לדבר, היא אסור לה, היא אסור לה. יפה מאוד. אל תדברי גם, יפה מאוד. אתה מתושב, או, הנה אדוני, שאלה קטנה. קטנה, אבל קטנה. אדוני, שאלה קטנה. אתה שמעת שגדי אייזנקוט, איך קוראים לך? אברהם. אברהם, גדי אייזנקוט כנראה מצטרף לפוליטיקה. הוא היה גם גנרל, היה רמטכ"ל. בכלל, אתה בעד שגנרלים ורמטכ"לים כאלה ואחרים יצטרפו לפוליטיקה? הם רק מחפשים קצת יחס, אז למה שניתן להם אותו? זאת אומרת שזה לא קשור. זה לא מוכיח את עצמו. ממש לא. ראינו מה קרה בפעם האחרונה שהגנרל רץ לפוליטיקה. איפה אנחנו נמצאים היום? אז הגנרלים זה לא הצלחה בטוחה. ממש לא. אפילו זה כישלון. אז כאילו לא להתלהב מגנרלים. נה, פחות. טוב, יקירי, אמרת את זה מאוד יפה. מודה לך מעומק הלב. תודה, תודה רבה. מה שלומכם, יקיריי? מה נשמע?
אתה זוכר אותי? בטח. אני גם זוכר, איך קוראים לך? שלמה המלך. שלמה המלך, אתה אכן מלך, תקשיב, גדי אייזנקוט, הרמטכ"ל לשעבר, כנראה מצטרף לפוליטיקה. האם זה נכון שגנרלים הצטרפו לפוליטיקה הישראלית? אני אומר שקצת הקפאה לשנתיים קודם, לפחות. ואחרי זה כן? אחרי זה כן. אם הוא מתאים, לא? זה מתאים לדעתך? זה התאים? עד כה זה התאים? עד כה לא התאים. לא הצליח הוא כך. לא. לא ראינו פה איזו הצלחה עצומה. אייזנקוט הוא בן אדם שקט, יכול להיות שהוא יתאים. באופן ספציפי. אבל בעיקרון אתה לא רואה פה איזו הצלחה. יהיה בליכוד, הוא לא יהיה בשום מקום אחר. אבל בעיקרון אתה לא רואה פה איזו הצלחה גדולה. לא. כל הרמטכ"לים שהיו עד היום אין להם הצלחה. הבנתי. טוב, יפה מאוד, אמרת את זה מאוד יפה. מה אתה עושה בחיים? הייתי עובד ומנהל פרויקטים מסלול לבנה. כל הכבוד לך, תמשיך לעבוד יפה, תודה. מה שלומך, יקירי, איך אתה מרגיש? אני בסדר גמור. מה שמך בארץ? בארץ אריה. אריה. תגיד לי, אריה, תקשיב, אתה שמעת שהרבה גנרלים הצטרפו לפוליטיקה, ועכשיו גם כנראה, גדי אייזנקוט, הרמטכ"ל, מצטרף גם לפוליטיקה. זה טוב שהגנרלים יגיעו לפוליטיקה הישראלית? אני חושב שלגנרלים יש מספיק כסף שישבו בבית ושילכו לעשות חיים במקום להצטרף לפוליטיקה. הם רק מזיקים לעצמם. זה לא עובד. לא הולך. הם מזיקים לעצמם, מקבלים צורה לא נכונה, לא יפה. ברגע שהוא איש צבא, אז הוא נחשב כאילו ימני. ברגע שהוא עוזב, הוא הולך לשמאל, אז הוא מבלבל את האוכלוסייה, מבלבל את הציבור. לא יודעים מי הוא. זהו. לא עובד. לא עובד. לא עובד, שמע, לא עובד. לא עובד. חברים? אנחנו ידידים. כל הכבוד. אני רוצה להחזיר את השידור לאולפן, כי עכשיו, עוד אחד, גם אתה רוצה, בטח. איך ממך? אני רוצה. סימן טוב. סימן טוב, מה שלומך? ברוך השם. אתה שמעת שגדי אייזנקוט מצטרף לפוליטיקה, כנראה, לאחת המפלגות, והשאלה היא, האם גנרלים באמת כל כך מתאימים לפוליטיקה, ואתה בעד שכל הגנרלים יצטרפו לפוליטיקה? לא, הם מבינים בצבא. אך ורק. אך ורק. אז זה לא מתאים לפוליטיקה. לא. כמו עובד. גנץ, כמו גנץ שלא התאים, גם אייזנקוט. אולי גבי אשכנזי. או-הו. הוא מאוד מתאים. כן? כן, ביחוס. אני אומר את זה בהלצה. לא התאים? לא. למה? אני אומר לך, כל הגנרלים רק לצבא. הם גומרים את הצבא, שיהיה להם פסק זמן של 3-4 שנים. לא יבואו. כבר מה מבינים בפוליטיקה? הבנתי, בקיצור שישובו בבית. לא, זה לא אמרתי. שיתעסקו במשהו אחר. לא פוליטיקה. לא פוליטיקה. בסדר. הם לא מתאימים כמו ביבי, או כמו אפילו אנשים מהליכוד, כמו קאץ, כמו... לא רק מהליכוד, תיקח מכל מפלגה אחרת. הם לא מבינים פוליטיקה, לא יתעסקו בזה. טוב, התעסקו בצבא. אמרת את זה יפה מאוד, תודה רבה לך, יקירי. אין בעד מה. סעדה שלום, תודה רבה, ואנחנו כאן רוצים לחזור את השידור ולעשות שקלול של כל התוצאות, ולדעת מי וכמה אחוזים, מי בעד ומי בנגד, ועוד כמה שניות קבלו תשובה סופית, משוקללת, נכונה, תוצאה הנכונה ביותר כאן בירושלים. מה העם חושב, האם הוא בעד גנרלים ופוליטיקה ביחד, או שמא זה לא מתאים, ושגנרלים יישארו גנרלים, ושהפוליטיקה תמשיך בלעדיהם. מיד תשובה סופית, אל תלכו לשום מקום. אנחנו כאן עם תוצאות סופיות משוקללות לגבי האם נכון שגנרלים יצטרפו לפוליטיקה הישראלית, האם זה הוכיח את עצמו, האם זה יוכיח בעקבות הצטרפותו כנראה של גדי אייזנקוט, הרמטכ"ל לשעבר, כנראה לאחת המפלגות. האם אנחנו שמחים, אנחנו בעד, האם כאן הרוב בירושלים רוצה אכן את הגנרלים בפוליטיקה? ובכן, אחרי שאלנו פה לא מעט אנשים, צירפנו ושקללנו את הכל, הגענו לתוצאה סופית והאחרונה ומשוקללת, והיא אומרת כך, והיא מאוד ברורה. כאן בירושלים חושבים, שימו לב, ללא שום סייג, 62% חושבים ככה, שזה הרוב. 62% חושבים שאין מקום לגנרלים בפוליטיקה הישראלית, והגנרלים צריכים להישאר במקומות אחרים. זה לא אומר שהם הצליחו בצבא, הם גם הצליחו בפוליטיקה, זה לאו דווקא קשור. לכן 62% כאן בירושלים לא כל כך שמחים ומאושרים מזה שהגנרלים מצטרפים לפוליטיקה. זה לא הוכיח את עצמו, לפחות כך הם אומרים. זה כאן להיום, מחר נהיה עם שידור חדש, עם משאל עם חדש, מקום חדש. יהיו עמנו 5:30 משאל עם, ערוץ 20. ביי ביי.